אהלן, אז בעקבות המצב רציתי לצייר ככה ציור להירגע. גם זה משהו שמאוד מאוד מרגיע אותי, וגם אני בטוחה אלה מכם שאוהבים מאוד לצייר, זה ירגיע אתכם בתקווה. אז אנחנו נתחיל. אנחנו משתמשים בשלושה מכחולים, אחד גדול, אחד בינוני ואחד קטן רצוי עם שפיץ, ואנחנו הולכים להשתמש בצבעים האלה, חום, אדום, שחור, לבן וצהוב. אוקיי? כמובן כדאי להכין איזה דלי או כוס עם מים ואיזשהו נייר מגבת לנגב. אוקיי, אז אנחנו נתחיל, ואנחנו מתחילים עם המכחול הגדול, ואנחנו ישר טובלים אותו בצבע הצהוב, ואנחנו בתור התחלה עושים רק קו באזור הזה. אפשר להגיד שזה בערך רבע מהקנבס, הרבע התחתון. אוקיי? זה רק בשביל שנוכל להבדיל איפה הולכים להיות הארץ ואיפה כביכול השמיים, למרות שהם הולכים להיות מוסתרים יחסית. ואנחנו ממשיכים, לוקחים לבן, ומה שנשאר מהצהוב על המכחול אפשר לערבב את זה, ואנחנו רוצים ליצור צהוב בהיר, אוקיי, כזה, ולהתחיל לצבוע מהקו ולמעלה. אם זה מרגיש לנו יבש, אנחנו יכולים לטבול את המכחול במים, לערבב קצת את הצבע עם המים ולהמשיך. יופי. כשהגענו בערך חצי מהשמיים שלנו, כרגע אני לא מתייחסת לארץ, כרגע רק מהשמיים, מילאנו בערך חצי, זה לא כזה חשוב, הדיוק, ואנחנו רוצים להוסיף לתערובת שלנו פה, שזה צהוב ולבן קצת. אוקיי, בעצם לצהוב בהיר, אנחנו מוסיפים קצת אדום וקצת חום. ומערבבים, שאנחנו צריכים לשים לב איזה גוון יוצא לנו, שלא יצא לנו נגיד יותר מדי כהה או ממש אדום. אוקיי, מוסיפים, ואני אראה לכם בערך איזה גוון, לאיזה גוון אנחנו צריכים להגיע. אנחנו צריכים להגיע לגוון שהוא קצת חמים, קטמטם, אבל לא כתום מדי. אתם יכולים לראות פה, בערך כזה. וממשיכים לעשות מאיפה שנעצרנו פה, ואנחנו ממשיכים לעשות, שלא יהיה פה לבן. ממש מאיפה שסיימנו לעשות את הצהוב הבהיר, אנחנו ממשיכים עם בוא נקרא לזה קטמטם חום. ועד הסוף. אפשר שוב לערבב עם מים.
מעולה. אחרי שסיימנו לעשות את זה, אנחנו שוטפים מעט את המכחול, טיפה מנגבים אותו, ועכשיו עם מכחול יחסית נקי ולח, אנחנו רוצים לערבב את שתי הצבעים ולעשות בהדרגה שהצבע הזה יעבור לצבע הזה, אבל אנחנו רוצים שזה יהיה בהדרגה, ולכן אנחנו עוברים על החיבור שוב ושוב עם מכחול נקי ולח עד שזה מתחבר. אם הצבע שלי קצת מתייבש פה על המכחול, שוב מנקה אותו קצת עם המים, מנגבת עם המגבת ושוב עוברת פה. עכשיו זה הקטע של ערבוב הצבעים ולעשות אותם חלק, זה קטע שהרבה אנשים מאוד מתקשים איתו, והתשובה היא מאוד מאוד קלה. כמובן עם הזמן זה יהיה יותר טוב, אבל כל פעם לנקות את המכחול ושיהיה נקי ולח. והקטע הוא, אתם רואים שאני לא עושה רק בחיבור פה, אלא אני קצת עולה וקצת יורדת, אבל כמובן לא עד הסוף יורדת או עולה, עד לאיפה שנראה לי החיבור שיראה טוב, אוקיי? אני לא רוצה לערבב את כל הצבעים ביחד, אבל אני לא רוצה שיהיה לי חיבור דק מאוד שרק פה יהיה החיבור. כן, רוצה שלאט לאט הקטמטם יתחבר לצהוב בהיר. שוב, אני מרגישה נגיד שהמכחול הוא קצת יבש ועושה לי קצת בעיה פה, אז אני שוב מנקה אותו עם מכחול נקי ולח, מערבבת וממשיכה, אוקיי? הקטע פה הוא לא להתייאש ולעבור שוב ושוב עד שזה מתחבר, אוקיי? כמו שאתם רואים, אני עוברת מלא פעמים עד שזה מתחבר בצורה מושלמת. כמובן, אם זה לא מתחבר בצורה מושלמת, יכול להיות שפשוט צריך להתאמן, אוקיי? זה לא... גם אני לא הצלחתי לעשות את זה על ההתחלה מושלם, אבל אנחנו זורמים ממה שיש, אוקיי? גם זה לא יצא מושלם. סך הכל זה הרקע שאחרי זה הולך להיות מאחורי העצים, ולכן אם זה לא מושלם, אז זה יסלח לנו, כי הולכים להיות פה עצים, וזה לא כל כך עכשיו יעשה לנו בעין הפרעה מיוחדת, אוקיי? אז אנחנו משלימים עם הרקע שיש לנו. ואנחנו עוברים עכשיו לאדמה שלנו פה, שוטפים את המכחול, מנקים אותו על המגבת, ואנחנו ממשיכים. אז אנחנו ממשיכים מפה, לוקחים את החום שלנו, וממש מאיפה שעצרנו את הצהוב בהיר שלנו, אנחנו ממשיכים עם החום. לא כזה חשוב שזה יהיה ישר, כי עוד מעט אנחנו קצת נחבר, ממש בקטנה נחבר. אוקיי? אבל יחסית ישר אנחנו רוצים שזה יהיה. אגב, מי שאין לו חום יכול לערבב אדום וירוק וייווצר לו חום. ואנחנו עושים בערך חצי מהאדמה בחום. אוקיי? עכשיו אנחנו לוקחים את השחור שלנו, אפשר לנגב קצת את המכחול, ואנחנו לוקחים את השחור שלנו וצובעים את שאר האדמה בשחור. הולך להיות לנו כזה גרדיאנט מגניב משחור לחום. אוקיי. אז ממש צמוד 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 לחום.
ועכשיו, אחרי שעשינו צמוד, אנחנו שוטפים את המכחול, מנגבים מעט, ועם מכחול נקי ולח, אנחנו מחברים בין החום לשחור. אוקיי? שוב, עולים למעלה קצת, יורדים למטה, אבל לא עד הסוף. אוקיי? וגם פה דרושה קצת סבלנות. אוקיי, נראה טוב, אני מקווה שאתם רואים, קצת קשה לראות, אבל יש פה איזה גרדיאנט שעובר משחור לחום. אני שוטפת טוב טוב את המכחול, ממש טוב טוב, מנגבת במגבת, ועכשיו אני רוצה לחבר גם בשתי הצבעים האלה, אבל אני לא רוצה שזה יהיה ככה ממש בהדרגה, כמו בשמיים וכמו באדמה, אלא אני רוצה ממש בקטנה, שככה רק האופק יהיה מטושטש מעט, אוקיי? אז אני טשטשת. עוד פעם, שוטפת את המכחול, מנגבת אותו, ואני רוצה שהוא יהיה נקי ולח יחסית. כמובן נקי. עכשיו לא להתייאש, עוברים שוב ושוב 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 ושוב. הפעם אנחנו לא עולים יותר מדי, אנחנו לא יורדים יותר מדי. אנחנו יכולים לקחת ובצורה הזאת, במקום בצורה הזאת, אנחנו עושים בצורה הזאת, עוד קצת עוברים על הגבול. אוקיי, אנחנו עוטפים כל כמה זמן, בגלל שיש על זה עוד קצת צבע, שוטפים את המכחול, מנגבים, ועוד פעם, הפעם אני שוב חוזרת למכחול בצורה הזאת, ועוברת שוב עד שזה מתחבר לי, לאט. רק בחיבור הפעם, אני לא הולכת יותר מדי למעלה או למטה, עד שזה נראה לי סביר, שפה יש לי איזשהו מעבר מאוד מאוד קטן, אבל איזשהו מעבר, אוקיי? שוב, אם לא יוצא לכם מושלם, שחררו, אנחנו בחלק מזה זה גם למידה. אז אנחנו ממשיכים, אנחנו לא מתעכבים, ואנחנו עכשיו הולכים לעשות קצת את הענפים של העצים האחוריים יותר, אוקיי? בשביל זה אנחנו עוברים למכחול הבינוני, שזה המכחול הבינוני, אוקיי? ואנחנו הולכים לקחת את התערובת שכבר יצרנו פה, ולהוסיף לה קצת חום וטיפה אדום. אוקיי, ממש לקחת את התערובת ולהכניס לה חום וטיפה אדום. אוקיי. ומה שזה אמור ליצור זה אותה תערובת, רק קצת יותר חומה דמדמה. אוקיי? זה לא צריך להיות כהה מדי, אוקיי? אני לא רואה פה אדום, אז אני קצת מוסיפה שזה יהיה טיפה לאדמדם. אוקיי. עכשיו, איך אני יודעת אם התערובת טובה? אני הולכת לרקע, ואני מסתכלת פה, האם זה נראה גוון קצת יותר כהה מזה. אם זה נראה הרבה יותר כהה, זה קצת פחות טוב. אם זה ממש ממש דומה, אז זה גם לא טוב, כי זה פשוט ייעלם לנו לתוך הרקע. אוקיי? אז אנחנו רוצים קצת יותר כהה, כמו הגוון שיצרתי, ומקסימום אנחנו יכולים אחרי זה לתקן את זה, כן? זה לא נורא. אוקיי, אז אנחנו מתחילים מהאדמה, ומתחילים לעשות
סוג של איקסים כאלה, מין תפיחות קטנות מכל הצדדים, מכל הכיוונים, והולכים ככה. Okay. עכשיו, ככל שתעשו יותר כאלה תפיחות, ככה זה יהיה יותר מגניב. ככל שזה יהיה יותר צפוף, ככה זה, אתם תראו את ההבדל מאשר שזה יהיה דליל. כמובן, אנחנו לא רוצים את זה כגוש, ולכן תמיד יהיה פה איזה שהם רווחים ביניהם, אבל אנחנו רוצים ככה הרבה, שיהיה לנו איזה מסה כזאת. אוקיי, אז אנחנו גם פה, גם פה, הולכים לכיוון הזה, ואנחנו ממשיכים, ואנחנו רוצים ליצור סוג של ארק כזה, מין חצי עיגול כזה שהולך ככה, אוקיי? פשוט בצורה הזאת, כל הדבר הזה הוא יחסית עבה, ולהשתדל לעשות אותו מעוגל. עכשיו אתם הולכים לראות. כמו שאתם רואים, הצבע לא נאבד לי לתוך הרקע הקטמטם, ולכן זה אומר שהגוון הוא טוב. אם עשינו במקרה יותר מדי כהה, אז אפשר ישר לשנות את זה בצלחת ולשים עוד פעם. ולהפך גם, אם זה נראה לנו יותר מדי בהיר, יותר מדי נעלם לתוך הרקע, אז גם אפשר עכשיו להקהות את זה עם חום וטיפה אדום. אוקיי, אז יצרנו מין ארק כזה, אוקיי? ואנחנו רוצים להוסיף עוד קצת, למשוך את זה על האדמה, ואז יראה לנו קצת יותר כמו עיגול כזה. אז אני ממשיכה עם אותו צבע. אם נגמר אז אני עושה אותו עוד פעם. וממשיכה גם קצת על האדמה. ואתם יכולים לראות שנוצר לי מין עיגול. ואנחנו יכולים גם ממש על האדמה, וגם אם זה לוקח לנו קצת מהחום, זה מעולה. קצת יתערבב לנו עם חום, זה יעשה את זה יותר יפה וטוב. יותר תלת מימדי, זה רק יכול להוסיף. אוקיי? אנחנו ממשיכים עכשיו עם אותו צבע, עם אותן תפיחות, רק אנחנו הולכים
לפלס לנו פה שביל כזה, אוקיי? אז ממש ממשיכים עם אותו צבע, ואנחנו עושים פה שביל, כמובן הוא יהיה הרבה יותר כהה. שמים עוד צבע, הוא יתערבב לנו עם כל השחור והחום, זה בסדר גמור. והוא הולך להיות לנו צר פה וקצת יותר רחב פה, אוקיי? אז אחרי אנחנו רוצים לטשטש קצת את הקצוות של השביל, ולכן אנחנו קצת עוברים על הקצוות יותר, וככה זה נעלם לנו לתוך השחור. אוקיי? מי שזה לא עושה לו את זה, זה אומר שהשחור והחום יתייבש ואין לו מספיק, אז זה לא מספיק רטוב, אז הוא יכול פשוט לקחת את המכחול, לשטוף, לנגב, ועם מכחול נקי ולח לטשטש את הקצוות, אוקיי? עכשיו לתערובת הזאת אנחנו מוסיפים עוד טיפה חום קצת מפזרים פה על האדמה עוד קצת עלים. אנחנו רוצים לעשות את זה יחסית צפוף. ואנחנו יכולים, גם מי שרוצה קצת יותר לשדרג את הציור, אפשר לערבב באזורים האלה גם קצת חום. לעשות את זה קצת יותר מעניין. אפשר לערבב חום וגם חום כהה, שזה בעצם שחור עם חום, אוקיי? מערבבים, ובעצם אפשר להוסיף. ואז ככה, אנחנו רואים ככה חלק מבצבצים מתוך זה שהם קצת יותר בהירים, הרוב זה יותר כהים, אבל זה יעשה לנו כזה מאוד יפה ואווירתי, כל השילוב של הצבעים האלה. אוקיי. אז עכשיו בטח בשלב הזה כבר היד כואבת קצת, ואנחנו עוברים לתנועות אחרות של היד, לתת לה קצת לנוח. אתם רוצים, אפשר לעשות טיפה קצת תרגילים ליד, ואנחנו יכולים לעבור כבר לעצים. ובעצים אנחנו עוברים למכחול הקטן, רצוי עם שפיץ, יעזור לנו מאוד. אם אין מכחול קטן עם שפיץ, אז המכחול הכי קטן שיש. אוקיי? ואנחנו מתחילים בעצים האחוריים שלנו, שהם יהיו יותר בהירים, וככל שנבוא יותר קדימה לעצים הקדמיים, העצים הקדמיים יהיו יותר כהים. אוקיי? אז אני לוקחת, שוב חוזרת לצבע שלנו פה. אני אערבב בינתיים עם המכחול הבינוני, רק בשביל הערבוב, שערבוב יהיה יותר קל. אז אני בעצם מחזירה אותנו קצת לצבע הזה, אולי טיפה יותר שמה צהוב, לבן, טיפה אדום וטיפה חום. ומנסה להגיע בערך לצבע הזה או יותר כהה. אוקיי? אז זה בעצם שילוב של
צהוב עם לבן, ואז טיפה אדום וקצת חום, אוקיי? אוקיי, אני חוזרת לצבע, אני רואה שזה בערך אותו דבר. נוסיף קצת חום. אוקיי, עכשיו זה נראה יותר הצבע הזה. אוקיי, זה good enough. וממשיכים. אז אנחנו עם המכחול הקטן, ואנחנו מתחילים עם העצים שלנו, אוקיי? מהאדמה למעלה. אוקיי? אנחנו מתחילים מהאדמה ועולים למעלה. אנחנו לא צריכים לעשות אותם ישרים כמו איזה עמוד, כי אלה עצים ואז זה ייראה מוזר. אוקיי? אז זה בסדר שהם יהיו קצת עקומים. כדאי תמיד לקחת מים ולהכניס קצת לצבע, שהצבע יזרום לנו קצת יותר בקלות ולא יהיה יבש מדי. חשוב מאוד לערבב את המים בתוך הצבע פה ולא ישר על הקנבס, כי אז זה ינטוף לנו ויעשה לנו בעיות. אז אנחנו עושים את הקו, ואז כשעשינו את הקו הזה אנחנו תמיד ננטה אותו קצת הצידה לאיזשהו צד ונוציא ממנו עוד קו, שזה בעצם הוא מתפצל לנו מין לוי כזה, אוקיי? לוי לשני ענפים עיקריים. עכשיו לשים לב שאומנם העצים שלנו דקים, אבל אנחנו רוצים לשמור על יחס שלמטה תמיד יהיה יותר עבה, אוקיי? אז אם קצת יצא לנו עבה פה, אז אנחנו מעבים פה, וטיפ ככה לכל העצים שיראה הרבה יותר טבעי ויפה. תמיד צריך לשמור על היחס שלמטה העץ תמיד יותר עבה, וככל שהוא עולה יותר למעלה הוא נהיה יותר דק, כל הענפים שלו נהיים יותר דקים, אוקיי? וכל עוד שאנחנו שומרים על היחס הזה, כמובן לאט לאט ובהדרגה, אז אנחנו יכולים לראות שהעץ שלנו נראה טוב. אז אנחנו יכולים להוציא עוד ענפים, סך הכל הם דקים, אוקיי? כמה שאנחנו רוצים, אוקיי? עד הסוף, עד למעלה. אוקיי, אני ממשיכה בעץ הבא. שוב, זה מרגיש לי יבש מדי, לוקחת מים, מערבבת בתוך הצלחת, בתוך הצבע בצלחת, ואז מתחילה לעשות. שוב, קצת נטוי, והופכת את זה לוי, ומוציאה מפה עוד ענפים, כמה שנראה לי. עוד טיפ נחמד שיעזור לכם לעצים, כדאי לכם תמיד להוציא את הענף לא מאותו מקום, לא מאותה נקודה, אלא אם הוצאתם מפה, קצת לעלות ואז מפה, קצת לעלות ואז מפה, אוקיי? לא באותה נקודה. אם תעשו באותה נקודה, חוץ מפה שפיצלנו את העיקריים, זה קצת יהרוס לכם את ההרמוניה, למרות שיש עצים מסוימים אולי שזה כן הולך ככה, אבל בכללי זה יראה לנו יותר יפה כשזה לא יוצא מאותו מקום, הענפים. אני ממשיכה ואני עושה עוד אחד קטנצ'יק פה, אוקיי? אותו אני כבר לא עושה עד הסוף. אם אני פה קצת יצא לי יותר עבה, אז אני גם מעבה מטה,
שתמיד לשמור על היחס שלמטה יהיה יותר עבה ולמעלה יותר דק. אוקיי? אוקיי, מעולה. ועכשיו אנחנו עושים עוד עץ פצפון פצפון, ממש קטן, פה. אוקיי, נציב לו כאן כמה ענפים. מעולה. אוקיי. עכשיו אנחנו רוצים לעשות אותו דבר גם מהצד הזה, באותה צורה, אבל אנחנו רוצים לשמור שפה יהיה לנו מספיק מקום. ולכן כדאי להתחיל להשאיר פה מקום, ואז נגיד פה, באזור הזה, כשיש לנו מספיק מקום פה, להתחיל עם העץ הקטן, אוקיי? אז אנחנו עושים באותו גודל של העץ הזה, עץ קטן, באותה צורה ענפים. ממשיכים, עץ יותר גדול, שוב זה נראה לי יבש, לוקחת מים, מערבבת בתוך הצבע. עושה עץ יותר גדול. לוקחת מים, שמה בתוך התערובת של הצבע, ממשיכה, אם אני מרגישה שזה יותר מדי יבש. ועץ אחרון, יש לנו פה. אוקיי, מעולה, סיימנו את החלק הזה של העצים. אוקיי, עכשיו אני ממשיכה עם העצים הגדולים, ובשבילם אני רוצה לקחת את החום ולערבב אותו קצת עם שחור, אוקיי? שיהיה לי חום כהה. אז אני מערבבת לי פה איזושהי כמות שתספיק לי לכל העצים. אוקיי, אז יש לנו פה חום כהה. אוקיי, ואנחנו יכולים להשתמש שוב במכחול הכי קטן בשביל ליצור לנו בתור התחלה, תהיה לנו הרבה יותר שליטה על העצים, ואחרי זה נמשיך עם המכחול הבינוני. אוקיי, אז אנחנו במכחול הקטן והדק לוקחים את התערובת של החום כהה, ואנחנו ממשיכים בעצם את העצים מאיפה שעצרנו פה, אבל הם הולכים להיות הרבה יותר גדולים, אוקיי? שוב מהאדמה למעלה. אותו דבר בצורה שעשינו לפני כן, ואנחנו יכולים להמשיך עד הסוף. גם פה אנחנו מפצלים את העץ לשתיים, וגם פה, אם אני רואה שזה יבש, לוקחת מים, מערבבת עם התערובת, שיהיה יותר דליל, וגם פה מוציאה את הענפים הקטנים כמה שבא לי. ושוב שומרת על היחס שלמטה, ככל שזה למטה זה יותר עבה, אוקיי? וככל שזה למעלה זה יותר דק. ואל תפחדו אם יוצא לכם עץ עבה, זה בסדר גמור שיצאו עצים עבים, פשוט תשמרו על היחס, שפה יהיה דק יותר ופה יותר עבה, אוקיי? זאת אומרת, אם
פה יצא לנו איזה בוכת אהבה, ספציפית פה אנחנו אולי יכולים להסתיר אחרי זה עם עלים, אבל אם בכללי יוצא לנו פה עבה, כדאי לנו מאוד שפה יהיה יותר עבה מפה, אוקיי? כי אחרת זה פשוט יראה לנו מוזר ואנחנו לא נבין למה. אוקיי, שמים ענפים כמה שרוצים. לדעתי ככל שיש יותר ענפים זה נראה יותר עשיר ויותר טוב, אבל כל אחד והסבלנות שלו. לא לכולם יש סבלנות עכשיו לעשות מיליון ענפים, אבל אני אעשה משהו כזה באמצע. כן, עכשיו אני ממשיכה לעץ הנוסף פה, אוקיי? אל תפחדו אם לא יוצא לכם בדיוק, נגיד יש לכם, אין לכם פתאום מקום לעוד עץ, הכל בסדר, זה לא חייב להיות עכשיו מדויק. שוב, זה טבע, זה לא עכשיו עמודים מדויקים, אז הכל בסדר אם זה ילך מפה לפה או לפה. ויהיה פחות עץ, יותר עץ. אותו דבר, אני ממש עולה על העץ הזה, לא מפחדת, ומוסיפה אותו דבר, ענפים, אוקיי? כדאי לכם, אם יש לכם רקע שהוא יבש, כמובן לא על העץ, להישען ככה על הזרת, והיא תיתן לכם יותר שליטה לעשות קו יותר בשליטה, אוקיי? אוקיי, עכשיו אנחנו ממשיכים ועושים אותו דבר פה, עץ ועץ. כן, אז איפה שסיימנו את העץ הזה, לוקחים קצת רווח ועושים עוד עץ. ושוב מפצלים את זה. הנה אני רואה שזה יבש, מוסיפה עוד מים, התערובת. אפשר גם שכל הענפים יהיו עד הסוף, ואפשר שלא, מה שמחליטים. הנה עכשיו נגיד פה יצא לי קצת עבה, אבל פה דק. אז לא, אני עושה גם פה יותר עבה, שזה יראה לי הגיוני, ואז גם פה קצת יותר עבה. שזה יראה לי הגיוני, אוקיי? אני יכולה גם לעלות קצת על העצים האלה פה, זה גם יהיה טוב. סך הכל זה עצים ולכן צריך להיות כזה טבעי ולא עכשיו משוכפל. אוקיי, ואני ממשיכה לעץ הבא,
שזה העץ פה. עוד פעם מפצלת אותו, ממש מעל העץ הקודם. עוד משהו חשוב לגבי הענפים, אם לא שמתם לב, אני מוציאה תמיד את הענפים מתוך הענף הקודם, אוקיי? ולא ככה, אוקיי? לא בצורה של 90 מעלות, אלא ממש מתוך הענף זה מתגלץ' החוצה, אוקיי? וככה זה נראה יותר טבעי. אני לא יודעת אם אתם רואים, קפצה לי פה נקודה כזאת, חומה כהה. אני יכולה בינתיים שהיא עדיין לא התייבשה, אני יכולה לקחת מגבון ובזהירות לנגב אותה. אוקיי? בגלל שהרקע שלי יבש, אז זה יהיה די בקלות אני אוכל לנגב אותה, לא יותר מדי, כי אז אני כבר אתחיל לנגב את הרקע מאחורה. אוקיי? ועכשיו אנחנו ממשיכים, לוקחים את המכחול הבינוני שלנו, שזה המכחול, ואנחנו עם אותו הצבע, שזה החומקה שלנו, מה שעשינו עכשיו את העצים החומים האחרונים, אנחנו לוקחים מהתערובת הזאת, והולכים להוסיף פה את העלים, אוקיי? באותה צורה שעשינו לפני כן לכל הכיוונים, אבל משתדלים להשאיר רווחים ביניהם, שככה הרקע מאחורה, החמים, יבצבץ מביניהם. כן שזה יהיה יחסית צפוף, אבל שכן יתבצבץ מאחורה הרקע היפה הזה. ממש עוברים על כל השטח הזה הקטמטם שיש לנו. ואחרי שמילינו פה, אוקיי, ושוב יחסית אנחנו רוצים צפוף ושממש קצת יבצבץ, שזה לא יהיה כגוש אחד כמובן, אבל במיוחד למעלה ובצדדים פה אנחנו רוצים שזה יהיה ממש ממש צפוף כזה. אוקיי. יופי, יופי. עכשיו קצת מבצבץ, אבל ממש טיפה, וזה מה שאנחנו רוצים ליצור. ועכשיו אנחנו נרד קצת יותר למטה בפחות צפיפות, שזה יהיה ככה יפה, ירד לנו גם פה. פה אנחנו רוצים לא לעשות את זה כל כך צפוף, אתם תראו עכשיו. קצת לרדת למטה פה. אפשר אפילו בתפיחות, שזה יראה יותר קטן.
גם בקצוות קצת. אוקיי, עכשיו כמעט סיימנו. נשארו לנו רק בעצם הדמויות, וזה כמובן למי שרוצה, כן? אפשר לעשות שתי דמויות של זוג, או אפילו חיה, או מה שאתם רוצים. אני עושה של זוג, כי אני רוצה לצייר אותי ואת הזוג שלי, אבל כל אחד מה שהוא רוצה, אוקיי? וזה בעצם אנחנו עושים, פה אני אומרת כבר מראש, אתם צריכים לבוא בקטע של אוקיי, אני לוקח פה או לקחת פה סיכון, כי דמויות זה קצת יותר קשה, קצת יותר צריך דיוק, ואם אתם אמיצים ורוצים לזרום איתי, אז יאללה בוא נעשה. אם לא, אתם יכולים גם להשאיר את זה ככה, זה ממש יפה. אוקיי, אנחנו ממשיכים עם אותו החום שהרגע עבדנו איתו, ועם המכחול הכי קטן ושפיצי. אוקיי, נגמר לי קצת, אז אני אוסיף שחור עם חום. אוקיי, ואני הולכת לעשות אותם בקטן, ולכן גם אם זה לא עכשיו הכי מדויק, בגלל שהם קטנים הם יראו לכם כדמויות, כי העין שלנו משלימה את זה, אוקיי? אז העיקר לעשות אותם יחסית קטנים, כי אם נעשה אותם יותר מדי גדולים, זה לא יראה פרופורציונלי לעצים, זה יראה לנו מוזר בעין, אוקיי? אז אנחנו רוצים לעשות אותם ממש קטנים, ומה שאנחנו עושים, קודם כל, אנחנו לוקחים מהאדמה, אוקיי? בערך, כן? קצת נכנסת פנימה לתוך האדמה, ועושה שתי קווים. שתי קווים, אחד לצד השני, בערך פה באמצע במרווח שיש לנו, אוקיי? אני אקרב קצת יותר לבפנים, ככה שתוכלו לראות. אוקיי, אז יש לנו פה את שתי הקווים, אחד לצד השני, ובעצם פה אני עושה קו קצת יותר שמנמן, קצת יותר רבה, שוב אחד לצד השני, ומעל הקווים היותר רבים אני עושה עיגול קטן, אוקיי? לנסות לעשות אותו קטן, אוקיי? ואנחנו עושים ביניהם V כמה שאפשר יותר קטן, V זה היד שלהם, אוקיי? ואנחנו לצידם הולכים להוסיף עוד קו ככה שזה הולך להיות היד השנייה, וזה הולך להיות ממש צמוד לגוף שלהם. זה פשוט ייראה קצת ככה כמו היד שלהם. זה יראה נכון מבחינת העין שלנו, ורק מבחינת הרגליים שלנו אנחנו נרצה שקצת למעלה יהיה יותר עבה, אם אפשר, אוקיי? אולי איזה נקודה קטנה פה בסוף, שזה כאילו הכפות. אבל שוב, זה כזה ממש בקטנה, הכל עדין, הכל לא עכשיו סופר מדויק. אפשר פה להגדיל נגיד את הסמלה של האישה לצורך העניין, אז להגדיל פה את האזור הזה, קצת יותר למטה, ואז יראה לנו יותר כמו אישה אם אנחנו רוצים. וזהו בעצם. עכשיו, כל מה שאני עכשיו מוסיפה, זה בעצם רשות כזה, זה רק כזה טאצ'ים אחרונים, מי שככה יש לנו עוד קצת סבלנות. וזה, עם המכחול הזה, אני מוסיפה עוד קצת כאלה מהצדדים, פה לא על הדמויות אלא לצד הדמויות.
כמובן, זה אם יש לנו פה את הרקע, אם יש לנו פה בטעות רקע בהיר יותר, אז זה יראה מוזר ואז אנחנו צריכים לעשות יותר בהיר, אבל כל עוד שזה באמת עשיתם יותר כהה, אז זה יראה טוב. אני מוסיפה קצת עוד מין, זה העלים שככה נפלו על השביל. סליחה, לא השביל, האדמה. את השביל אנחנו משאירים בלי הכפכובים הכהים, כי אנחנו רוצים שהוא יהיה יותר בהיר. אז אנחנו יכולים קצת להוסיף. ולא לעלות על השביל. ופה פחות רואים, ככל שאני יורדת למטה, אז אני ככה כביכול יותר מזלזלת וככה שמה בקטנה פה. מעולה. ואחרון חביב, אני יכולה לקחת את המכחול הבינוני, שהוא יהיה קצת לח ונקי, וטיפה לוקחת את החום הבהיר שלפני כן היה לנו. אוקיי. ממש טיפה, קצת מערבבת אותו פה. אפשר גם רק עם מכחול נקי ולח. אני רואה שנגיד הצבע פה לא תואם כל כך, אז זה סתם יהרוס לי את הציור. אז רק עם מכחול נקי ולח אני מערבבת את זה, שזה לא ייראה לי יותר מדי כהה פה בסוף. אוקיי, ממש מציע את כל הצבע מהמכחול, וכשהוא קצת לח, קצת מערבבת ומכניסה את החום הכהה הזה לתוך האדמה, ככה זה לא יראה לנו כל כך בולט, אוקיי? אני בעצם רוצה טיפה לטשטש. וזהו בעצם. אוקיי, סיימנו. זה הציור שלנו, מהמם. אפשר כמובן לשדרג אותו, אפשר ככה להשאיר אותו. ככל שתוסיפו עוד עלים קטנטנים ואיזה שהם טאצ'ים קטנים, כמו אולי פה קצת יותר חום בהיר, ולצורך העניין אני סתם אשים לשם הדגמה, כן? פה נגיד קצת עוד חום בהיר, שטיפה ישתלב פה כל מיני טאצ'ים קטנים, יכולים להוסיף. כמובן, אם לא, אז לא, זה מהמם גם ככה. אני אראה קצת מקרוב. זה בעצם הציור. מהמם. טוב, זהו להיום, ואם אתם רוצים שאני אצייר איזה משהו ספציפי שאתם רוצים ואוהבים, מוזמנים כמובן לרשום בתגובות, ואני מקווה שיהיה לנו תקופה הרבה יותר קלה ורגועה. מאחלת לכולם קצת יותר שפיות ורוגע, תהיו חזקים, וזהו, אני מחכה. אם תרצו אני אוכל לעשות עוד איזה סדרה של ציורים, ככה בתקופה של היום. אני לפחות מרגישה שזה מאוד מרגיע אותי. ביי בינתיים.